שלום לכולם. נתחיל בארבע דוגמאות אמיתיות מהחיים המשפטיים, ותחשבו מה משותף בין ארבעת הדוגמאות. דוגמה ראשונה, עובדת, מנסה לברר פרטים על הרכב משכורתה, מקבלת מסרון לטלפון שבו כתוב את מפוטרת, ואם תגיע למקום עבודה, נפנה אותך באמצעות המשטרה. מקרה שני, כולם מקרים אמיתיים, עובד בחברת חשמל, מגיע לעבודה, פותח את מגירת השידה שלו ומוצא מכתב פיטורין. מקרה שלישי, עובד הייטק, מגיע, פותח את המחשב בבוקר, אומר המחשב ייסגר עוד שתי דקות, אינך מפוטר, גש בבקשה לחדר משאבי אנוש, ואם אתה לא מרגיש טוב, אמבולנס מחכה למטה. במקרה רביעי שנשמע פחות קיצוני, פשוט עובדת, מגיעה למקום עבודה אחרי כמה חודשים, עזבה מקום עבודה מסודר, תמיד התפעלו מעבודתה, מגיעה בבוקר, מזומנת לאחד השותפים, משרד עורכי דין, מפורסם, הוא אומר לה, אנחנו איננו שבעים רצון מעבודתך. האם יש לך משהו לומר? היא כמובן אחוזת עמוק ובהלם גמור, ואז היא אומרת, לא, אין לי מה לומר. אז הוא אומר, אז הנה מכתב הפיטורים שהכינותי מראש. מה המשותף לארבעת הדוגמאות האלה? ראשית, אנחנו מדברים על מקרים של פיטורין. פיטורין זה מצב שאינו נעים. זה מצב שהוא פגיעה פסיכולוגית, פגיעה אישית, פגיעה משפחתית. מצב שהוא מצב בעייתי, אבל לא על זה אני רוצה להתמקד. בכל המקרים האלו, וזה הנושא של ההרצאה היום, לא נשמרה חובת השימוע. המהפכה של בית הדין לעבודה שקבע את חובת השימוע, הופרה לחלוטין בכל אחד מהמקרים האלה, ובכל אחד מהמקרים העובדים שהגישו תביעה קיבלו פיצוי מאוד מאוד גבוה, פיצוי שיכול להגיע למאות אלפי שקלים. אז אני רוצה גם לשתף אתכם בהלכה חדשה, כדי שיהיה לכם כלים פרקטיים להתמודד עם מקומות עבודה שלכם או של הקרובים שלכם, וגם לנסות להצדיק אותה לאור הביקורת שנשמעת רבות על ההלכה, שבעצם זה מין בזבוז זמן כל הנושא הזה של השימוע. אז מה זה בעצם הליך השימוע? הליך השימוע הוא הליך פרוצדורלי שמחייב את כל המעסיקים בישראל, גם כשאתם מפטרים את העוזרת שלכם. וגם כשאתם מפטרים עובד במקום גדול, גם מקום קטן, גם מקום מאורגן, גם מקום פרטי. בכל המקרים צריכים לעבור פרוצדורה מסוימת, והפרוצדורה הזו היא אמנם טכנית, אבל היא מביאה את ההליך של הפיטורים שהוא כל כך קשה וכואב, ועם כל כך הרבה השלכות, למקום טוב יותר, למקום הוגן, למקום של בירור ראוי, ענייני, שיעשה בתום לב ובדרך ראויה. אז מהו אותו הליך של השימוע? בהליך של השימוע אנחנו חייבים, לפי המהפכה של בית הדין, לשמור על כמה כללים ולעקוב אחריהם בזה אחר זה בדייקנות רבה. ואם המעסיק פספס את אחד השלבים, הוא יזכה מיד לתביעה בבית הדין לעבודה, והסעדים הם סעדים חמורים, כך שכדאי מאוד לשמור לא רק על ההגינות, אלא גם על הפרוצדורה. השלב הראשון, כשרוצים, ואגב הליך השימוע, חל לא רק לגבי עובדים שמפטרים אותם ממקום עבודותם, אלא גם עובדים שמורידים אותם דרגה, כן, שפוגעים, שמה נעשית הרעה מוחשית בתנאי העבודה שלהם. אז שלב ראשון, הליך השימוע מתחיל במכתב בירור, כי כשאנחנו קוראים לעובד, אנחנו לא מפטרים אותו ב-SMS, ואנחנו לא שולחים לו מכתב באימייל או במגירה, אנחנו ראשית, כל הליך הפיטורין או כל הליך הרעה בתנאים נובע מזה שיש לנו איזה טענות נגד העובד. ואנחנו צריכים להסביר, ואנחנו רוצים ליצור מצב שראשית הטענות מועלות לעובד וניתנת לעובד זכות טיעון לומר את טענותיו, להסביר את הדברים שמועלים נגדו. ורק בנפש חפצה של המעסיק ובשיחה כנה, אמיתית וראויה, אפשר להגיע באמת למסקנה. אז השלב הראשון זה שלב של בירור, לא שלב של החלטה. ואם באיזשהו חלק של התהליך יהיה ברור שהמעסיק כבר גמלה החלטה בליבו, כמו אותו פסק דין ערבס, שמגיע המנכ״ל בבוקר ופוגש אדם ואומר לו, מי אתה? אומר, אני המחליף של המנכ״ל. כן? הוא אומר לו, סליחה, אני המנכ״ל, אני לא שמעתי שיש לי מחליף. אוקיי? או באותו מכתב שהוכן מרון, או באותו מסרון, אז הליך השימוע היה פגום. אז איך אנחנו עושים את הליך השימוע? שלב ראשון, הליך השימוע מתחיל במכתב זימון. אנחנו מזמנים את העובד, לא לפיטורין, מכתב הפיטורין אינו מוכן, אלא לבירור. והמכתב הזה יש לו משמעות, המשמעות שלו שהעובד יכול להתכונן לטענות המועלות נגדו. אז אם במכתב הזה לבד מהתיאור, אוקיי, אינך מוזמן ביום כזה וכזה ובשעה כזו וכזו ולתאר מי יישב איתו בשימוע, צריך להסביר לו גם את הסיבות לאי סביעות רצונו. ואם יכתבו רק אין סביעות רצונית כללית מתפקודך, הוא לא יכול להתכונן.
בפסקי דין נאמר, אם אתם חושבים שהעובד מאחר, תצרפו את המעסיקים, כן? תצרפו את הסטטיסטיקות לגבי האיחור. אם לקוחות אינם שבעים רצון מתפקודו, תכתבו את הדברים, הוא צריך להתכונן. או שוב, בפסק דין ערבס, אמרו, זייף את הצ'ק, תצרפו את הצ'ק המזויף, הוא צריך ללכת לבנק ולבדוק את הנתונים. רק מכתב כזה יהיה מכתב הזמנה ראוי. ועכשיו הוא מגיע לשיחה. הוא מגיע לשיחה, והשיחה צריכה להיות לא התחת האשמות נגדו, ולא העלה דברים חדשים, אלא רק דברים שנאמרו, והשיחה, המשמעותה, מטרתה, לשמוע את העובד, להקשיב לו בנפש חפצה. אולי טענו שכמו באותה אוניברסיטה שטענו שלמרצה אין משובים טובים והמרצה הביא את המשובים הטובים. אולי זה נובע מטעמים אישיים, אולי מישהו בארגון שהיה תחתיו ופתאום הפך להיות מעליו ואין ביניהם איזה כימיה אישית, מתנקה לו. זה המקום שהמעסיק יכול לקבל את הפרטים האמיתיים לגבי מה קרה באמת עם אותו עובד ולמנוע פיתורים מיותרים, גם מבחינת פגיעה בעובד וגם מבחינת היעילות של המעסיק. ואז נעשית השיחה, והשיחה מלווה בפרוטוקול, והשיחה מסתיימת לא בפיתורין, כמו שאמרנו, אלא בבירור ענייני. ולאחר שמסתיים הבירור, מסתיימת השיחה, אנחנו קוראים לעובד, שולחים לו מכתב, אבל אנחנו לא מיד שולחים את המכתב, אנחנו חייבים לערוך בירור מעמיק של הטענות שהעובד העלה, ולראות האם באמת הוא מאחר, האם באמת יש חוסר סביעות רצון, או שזה רק... כן, דברים שאנחנו, המעסיק שומע והמנהלים שומעים, וזה באמת לא המצב לאשורו. רק אחרי שנעשית בדיקת עניינית, רק אז יוצא מכתב הפיתורים. וגם אז אנחנו כותבים לעובד, אוקיי, הזמנו אותך, שמענו את הטענות שלך, והוחלט על הפסקת עבודתך או להעברתך מתפקיד לתפקיד. ואנחנו צריכים לזכור שבעניין של פיתורים, יש גם נושא של הודעה מוקדמת. אנחנו צריכים לתת את ימי ההודעה המוקדמת לעובד עד שהוא מסיים את עבודתו, ואם לא נותנים לו את ימי ההודעה המוקדמת, צריך לשלם לו את הסכום שהוא היה מקבל תמורת הודעה המוקדמת. זאת אומרת, אם הוא עבד מעל שנה, צריכים לשלם לו 30 יום, אם מפסיקים את עבודתו מיד. אפשר להוציא אותו לחופשה, או אפשר לבקש ממנו לעבוד, אבל ימי ההודעה המוקדמת נספרים. ואם לא תשמרו, אם לא ישמר הליך השימוע, שלדעתי הוא הליך מאוד מאוד חשוב, מכל מיני סיבות שאני מיד אומר, אז אם לא ישמר הליך השימוע, אז יש לנו סנקציות. גם החזרת עובד למקום עבודה, אותו מנכ״ל ערבס של רשות מרשויות המדינה, החזרנו אותו למקום עבודה והוא עבד שם כמה שנים אחרי, רק בגלל שהליך השימוע שלו היה פגום. כן? זוכרים את אותו אחד שפגש את המחליף שלו בבוקר בלי הודעה מוקדמת על כך. ואם לא, אז הוא עשוי לקבל פיצוי. הפיצויים מגיעים מ-6 משכורות ל-12 משכורות, הפיצויים הגיעו כבר לסכום של 200,000 שקל. למרות שלאחרונה יש קצת צמצום עם עזיבתה של הנשיאה נילי ארד שהובילה את מהפכת השימוע בישראל, יש לנו קצת צמצום, אבל עדיין סכומים מאוד גבוהים, ובנוסף אנחנו רוצים לשלם לו פיצויים על עוגמת נפש, על פגיעה בכבודו, וגם אלו מגיעים לכמה עשרות אלפי שקלים. אז אנחנו חושבים שכדי להגן על ההליך הזה, חושבים שמן הראוי לשמור עליו בצורה ראויה. ומה גורם ההליך הזה? כי מצד אחד יש כאלה שאומרים, זה רק למרית פני עין, המעסיק כבר גמל בליבו לפטר את העובד, וזה מין בזבוז משאבים עצום, לבזבז את כל מנהלי משאבי האנוש, שיבואו וידברו עם העובדים, ומצד שני אני אומרת, מחקרים פסיכולוגיים מראים, שזה מאוד מאוד חשוב לעובד לעשות את הקלוזינג הזה, לא להישאר עם unfinished business. ברגע שהעובד ניתנת לו הזכות לשמוע את הטענות נגדו, לפרוק את אשר על ליבו, הסיכוי שהוא יצא ממורמר הוא נמוך יותר, הסיכוי למנוע פיתורים מיותרים הוא נמוך יותר, הסיכוי שהוא ישתלב במהלך העבודה הוא נמוך יותר, והטענות האלו שטענתי מבחינה תיאורטית נבדקות אמפירית בדוקטורט שנעשה היום בבר אילן, ונבדק שאכן אנשים שעברו הליך שימוע כראוי, השתלבו בטוב יותר במקומות עבודה, ולכן זה בעצם משתלם לא רק לעובד ולמעסיק, אלא בעצם לציבור כולו. ואני רוצה לסיים עם הדוגמה שחשבתי לעצמי, איפה נעשה השימוע הראשון, לפחות ככה, בהיסטוריה המוכרת? ואני חושבת שזה נמצא באחד מהפרקים הראשונים של ספר בראשית, בסיפור של האישה, אדם והנחש, סיפור התפוח. ומה קורה שם? יש לנו את האל. הוא יודע בדיוק שהאישה נגסה מהתפוח שהנחש שכנע אותה. אבל הוא לא בא ונותן את האנישה מיידית, אלא הוא קורא, הוא אומר לאדם, היקה. הוא מברר איתו, מה קרה? מה אומר אדם? מה שכל הגברים אומרים, האישה אשמה. אוקיי, הוא קורא לאישה, ואומר לה, ומה קרה? אז היא אומרת, לא אני, זה הנחש. לנחש הוא כבר לא קורא, יש מדרש יפה של הרמב״ם, מדוע הוא לא קורא לנחש?
אבל רק אז, אחרי שהוא שומע את כולם ושומע מה יש להם לומר, רק אז הוא מטיל את העונשים. סילוק מגן עדן, כן, לידה בצער רב, זאת אומרת, העונשים ניתנים רק אחרי בירור ממשי. ואני חושבת שההליך הפרוצדורלי הזה, שבתי הדין כל כך נלחמים עליו, יש לו חשיבות עצומה במקומות עבודה, ואפילו אפשר לפתוח את זה מעבר למקרה הספציפי הזה של השימוע, ולחשוב שבמקום העבודה, המקום שהאדם המודרני מבלה כשליש מזמנו, וחייב שכן, לצערנו, כן, כי אולי כדאי שנבלה קצת פחות במקום העבודה, וקצת יותר בתחביבים, אבל מקום שהוא כל כך חשוב מבחינת הזהות העצמית, האישיות, ההתפתחות, החברים שאנחנו מכירים במקומות עבודה, נזכה ליחס הוגן ושבית הדין באמת יתגייס וישמור על יחסים הוגנים, יחסים טובים, יחסים פסיכולוגיים בריאים וטובים במקומות עבודה לטובת כולם. תודה רבה.